אנחנו קוראים בספר תלמוד עשר הספירות כרך ג' חלק ת' הסתכלות פנימית בעמוד תתת. אנחנו הגענו לאות תתו, ניתן לשאול שאלות במהלך השיעור באתר קבלה לעם, kab.co.il, שאלות נבחרות, תשאלנה במהלך השיעור. אות תתו. אני רק רוצה להזכיר שממחר אנחנו לומדים חלק ת' ז' תלמוד עשר הספירות. אז להביא בבקשה כרך וו. עוד תתוו. ובית מיני מן הנל מכונים בית מנצפח. שמנצפח האלף הן מבחינות הרשימות דמסך דנהי דאק, הנמשכות אליה דרך נהי דאריך אנפין, ודרך הזר אנפין בעת הקטנות, ומנצפח הבית הן מבחינות הרשימות דמסך דסג, הנמשכות אליה דרך הסתכלות עיניים, בחותם פה דדיקנה, מבחינת למטה משיבולת, ובחינות חותם פה דגופה. ודרך אבא ואמא דניקודים, ודרך אבא ואמא דאצילות, שלא על ידי זר אנפין, כלומר שאינן מבחינתו. אלא רק מתחילה לוקח אותן הזרענפין, והוא נותן אותן להנוקבה. אכן תזכור שכל מן פירושם, גלגלת ועיניים די תחתון, בשעה שהם דבוקים באחפ די עליון. כולם לוקים מפרון ועושים סימן. כן? מן פירושו גלגלת עיניים לתחתון בשעה שהם דבוקים באחב די עליון. לא לשכוח על זה, אחרת חושבים מן, אני צועק, אני זה, אני זה. אין צועק. אם יש לך גלגלת עיניים שהם דבוקים באחב די עליון, שמעוררים את העליון, זאת אומרת לעשות פעולה עליהם, עבורם, אז הגלגלת עיניים האלו, החסרונות האלו, הכלים האלו, שגלגלת עיניים מה זה? איזה סוג כלים? זה השפעה, כן? לא. אז זה נקרא מן. אז יש לך מן. זאת אומרת שיש לך חסרונות די להשפיע, וחסרונות די להשפיע האלו דבוקים בעליון. זאת אומרת, יש, הם נכונים. אז הם נקראים מן. ואז העליון בהכרח עושה את הפעולה עליהם. מה יש לך? יכול להיות רצון להשפיע שהוא לא דבוק לעליון? אם הוא מסודר לא נכון, אני לא יודע. עדיין, הוא... עדיין יש רצון להשפיע, אבל עוד לא הגיע לעיצוב הנכון. זאת אומרת, לפי העוצמה ולפי הצורה. בכללות ככה, אני רוצה להשפיע, כן, אני חושב ככה להשפיע, חושב ככה. אם זה מסודר לפי החיסרון של העליון, גם חיסרון של התחתון, הם צריכים להיות באותו פורמט, באותו קו, באותה ממש, באותה צורה. אז זה נקרא מן. אז זה מעורר את העליון, זה נכנס כמו ממש כדור לקנה. כן. אז בעצם עד שאנחנו לא דבוקים בעליין שלנו אין בכלל מה לדבר על מן בצורה מוחלטת כזאת? למה זה מן? ודאי. אתה חושב שאם אני אצג זה יהיה בסדר, אתה רואה שזה לא, לא, לא הולך. למה? כי אתה לא מתאים לעליון, לא, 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 לא מותאם לעליון, אין לך מן. מן זה נקרא שכבר יש התאמה, ישנה התאמה. אז כל העיסוק שלנו בלגבש את התפילה הנכונה, הוא כאילו, עד שאנחנו לא ממש חיים את מה שאנחנו... עד שאתה לא מרגיש מה עליון רוצה ממך, ושאתה תרצה מעצמך גם כן אותו דבר, שיש קשר, כן? קונקשן ביניכם, שאחד נכנס לתוך השני, ממש, אתה, כמו ממש, כמו כדור, כן? נכנס לתוך הקנה. זה נכנס, אז זה נקרא מן.
וזה נקרא ניצחון מבנאי, שאנחנו דבוקים לגמרי בעליון. כן, כן. זה להביא את התראי ליושנה, זה נקרא זיווק כבר. כן. מה זה קשר בין תחתון לעליון? נו, מישהו רוצה כאן עוד משהו? טוב, הלאה. אז שוב, מן פירושו גלגל את עיניים לתחתון בשעה שהם דבוקים באחב דעליון. אם לא דבוקים, לא נקרא מן. יש גלגל את עיניים, אבל עדיין הם לא מותאמים לאחב דעליון. שהעליון ייקח אותם ויתחיל לעשות עליהם פעולה. זה הקשר, זה ההתאמה בין המדרגות. מה? מה אתה? אתה לא מבין מהטכניקה שככה זה צריך לעבוד? לא, איך התחתון מרגיש? צריך להיות, צריך להיות סופריג'ני, איך להגיד. התאמה. מתאם, התאמה זה אותו דבר. נו, התאמה בין בתדרים, בתכונות, במה, זה חייבת להיות התאמה. אבל איך התחתון מרגיש שיש לו התאמה עם האחב דעליון? הגלגלת עיניים בסדר. אתה שואל כבר על הפעולה. איך אני אדע מה העליון רוצה, כדי שרצון שלי יהיה מותאם לרצון שלו. כן? איך? העליון נסתר? נו? המאור שמגיע, הוא מראה לך בדיוק מה אתה צריך לעשות בהתאם למדרגה שאתה נמצא. מתי הוא מגיע אליך? שאתה נדבק עם החברים. או. לכן ניתנה לך קבוצה, שלפי הקבוצה אתה יכול לסדר את הרצון שלך. בצורה פרקטית פשוטה. אתה שומע חנוך? תשמע. אחרת תישאר במדבר ללא מן. זהו. לפי, מה אתה אומר לכך? אין לך אפשרות אחרת, אדון. אבל אני לא יודע את רצון העליון, אז איך אני יודע ש... זה העליון, העליון זה קבוצה. זה עליון, מה יש לך? שזה יתגלה, אתה תראה שזה עליון, שזה זה, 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 זה מלכות שמיים, מלכות שקשורה לבינה, זה שכינה, עכשיו זה נראה לך כמו הפרצופים האלו המגילים, אני מבין אותך. אבל תתחיל לחשוב שזה אחרת, אין ברירה. ואז, אני אומר לך שאין ברירה, אנחנו כבר סכינים, אתה מבין? בוא קצת נחשוב ריאלית כבר. אין לנו זמן לשחק בגוגויים כמו שהם עושים, עם הצעירים האלה. אז אין לך שום אפשרות אחרת לדעת מה זה רצון העליון. איך להתאים את עצמך אליהם. אתה צריך להיכנס לקבוצה כמו לרחב דעליון עם הגלגלת עיניים שלך. מה הם רוצים? למי לעזור, מה לעשות, איפה להשלים. איך אתה כמו כלף ומריח, מה, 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 איפה. אז כך אתה מפרמט את הרצונות שלך לפי הקבוצה, ואז אתה מתאים כאחב לעליון. הרב, אז פה באה השאלה, מה זה קבוצה? קבוצה זה כלל 500 איש שיושבים פה, עשירייה, שלישי. אם אתה תחפש, אתה תמצא. קבוצה זה מושג פנימי שלהם. שהם לא יודעים מה זה גם כן. אבל אתה שתחפש ככה, כמו כלף לפי הריח, אתה תמצא מה זה נקרא קבוצה. זה מושג הרוחני. זה לא הפרצופים ולא גופים ולא אופי שלהם הגשמי שום דבר. אבל אין לך ברירה, זה מה שניתן לך עניין. זה המדרגה התחתונה מכל הדרגות, שבצורה כזאת היא מתראה לפניך. זהו. אז תסלק את עצמך מלהיות פרצופים, מלהסתכל עליהם והכל. גם על האופי שלהם, גם על הכל. מה הם? זה סך הכל הסתרה שכלפיך ככה היא מוצגת. כן? זהו. נו. ככה זה. זה בכוונה ככה מביאים לך. אתה רואה איך שמביאים לי. מביאים לעמיקה, מביאים לויקטור, מביאים לכאלו הסתרה. מה אני אעשה? צריך להתגבר על זה.
דרכיהם לראות את הקבוצה שהם ממש נמצאים יחד בחיבור נפלא ושלם, ואני חייב בהם להתקלל. אם אני לא אראה את זה ככה, יש לי בעיה. אבל יש לי הסתרה עוד יותר גדולה, כי הם תלמידים. אתה מבין? זאת אומרת, צריך לעבוד משני כיוונים. אבל אין ברירה. רק זה ניתן. זה, רק תבין, זה לא סתם נבנה העולם שלנו מהצעת. זאת הדגמה של המדרגה התחתונה הרוחנית. תעבוד ככה איתה. העולם הזה זה מדרגה האחרונה שבעשייה. זהו. צריכים לא לשכוח את זה. או, ירושלמי. מה נשמע בירושלים? שם התפרעויות אני רואה. אתם לא יכולים לעשות סדר. טוב, או שאתם מתפעים, או שהבני דודים שלנו, אחד משניים. אני לדעת. איזה עיר, נחרבה, נו, מה לעשות? כל ההתפרעויות פה, ופה נעשה סדר. כן. אז הסתדר הכל. האם הקבוצה הנסתרת הזאת שרב מתאר עכשיו, יש לנו איזה נתון אחד בסיסי, כמו למשל רשימה שמית, זאת הקבוצה? שאנחנו יודעים שזה, או שבתוך הקבוצה יש... אני לא יודע, אולי 15 שמות בקושי אני מכיר כאן מהחברים. יכול להיות שבתוך הקבוצה יש חלקים שהם בכלל לא נמצאים ברשימה שמית, ולא היו אף פעם בקשר חיצוני איתנו? לא, לא, זה מאותם שנמצאים כאן, הרצונות שנמצאים בקשר איתנו. תודה רבה. כן, סבא. מהר. רב, במקורות אנחנו קוראים על המן שניתן לבני ישראל במדבר. כן. זה נשמע לנו כאילו מילוי שהם מקבלים. ולמעשה המן... מילוי ודאי, כי אתה נמצא, אתה הולך לרכוש כלים די השפעה. אתה הולך לרכוש כלים די השפעה, אתה מעלה מן, מבקש. מה אתה מבקש? אני מבקש כלים די השפעה. אז המן עצמו משמש כמילוי? לא, לא, לא. זה שאתה יכול להיכנס לעליון ולהיות שם בבקשה, כבר ממלא אותך. כי אתה הרי לא צריך אפילו חולצה. כן, הבנתי. כי אנחנו מתייחסים לזה כאל חיסרון. מן זה חיסרון. חיסרון, ודאי חיסרון. אבל חיסרון שהוא בעצמו ממלא אותי. זה שאני משתוקק לעליון, זה כבר מילוי שלי. איפה הוא אומר את זה? שקודם שיקרתם לעצמם שרצו, ואז מבינים שרק ההשתוקקות היא... תמצא, זה מילים יפות שם. נו. שקודם, ואז מתגלה שקודם היו משקרים לעצמם. הוא כותב את זה באיגרת יוטט, אני אקרא ככה, הוא אומר, הוא באותה אישה, כי שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם, היא תתהלל. כלומר, שבשעת הכנה נראה החן והיופי לעיקר השלמות, שאחר זה הוא משתוקק וכוסף, זאת אומרת, אולם, לקבל משהו, לרחוש, להיכנס במגע עם היופי וכן. זאת אומרת, במשהו מחוץ לו. אולם בעת התיקון, שימלא הארץ דעה את השם, אז עולם הפוך ראיתי. כי רק היראה והגעגועים הם עיקר השלמות הנחשף להם, ומרגישים שבזמן הכנה היו משקרים בעצמם. ואבן זאת, וזה סוד צדיק וטוב לו, דהיינו גמר ביאה לזוכה לתקיעה גדולה. שמה שהיה לך במצבים הגרועים ביותר, אתה בזה נשאר ואתה שמח. זה לא מזוכיזם, אלא אתה עכשיו רואה שתמיד היית
גם כן באותו עולם אינסופי וטוב. רק עכשיו תיקנת את היחס שלך. היחס שלך, לא שהעולם משתנה בעצמו, אלא הקליטה שלך. כמו שכל המדרגות האלה, מה זה כל המדרגות? מדרגות ההשגה. זה מה שהיה נראה לך קודם רע, עכשיו אתה מבין שזה טוב. וזהו. וכך אתה הופך את החושך לאור. לכן שום דבר לא משתנה, חוץ מתפיסת האדם. וכלים שלנו שמשתנים, זאת אומרת, רק לקביעת המצב. ולכן אותו מן שמגלים במדבר, כן? זה חיסרון, אבל הם נהנים מחיסרון הזה, זה מה שממלא אותם. למי אני משתוקק, מה אני רוצה. כן? רק בנטייה. ולעצמי, אני לא צריך חולצה. את הנקודה הזאת, קצת, אם מרגישים, זה כבר טוב. זה נקודה אמיתית מאוד. אנחנו מדברים סביב זה זמן האחרון, שאין שינויים. טוב, איפה אנחנו? מתחת ל... תזיין? כן, לתתבב. שכל מן פירושו גלגלת עיניים לתחתון, בשעה... שהם דבוקים באחב די עליון, באופן שהם מנצפח א', הם גלגלת עיניים דנוק והדבוקים באחב די זרמפן, והם המנצפח ב', הם כנת גלגלת עיניים דנוק והדבוקים באחב די זרמפן. אלה א', מנצפח א', דבוקים באחב הבאים מהרשימות דני דאק, כי יש לנו פעמיים כאילו ני דאק שהם כנת זרמפן עצמם, והב' הם דבוקים באחב דזרמפן הבאים מהישימות דמסך דסעק, שהם אינם מבחינת זרמפן עצמם, אלא מבחינת אימא. זאת אומרת שיש להם עכשיו כאילו שני סיומים, כי זה בצמצום א' ובצמצום ב', בינתיים עד גמר התיקון ככה זה קורה, אחר כך זה הופך להיות מלכות אחת וזהו, אבל בינתיים בגלל ההגבלות, חולשות של התחתון, אז זה מה שקורה. עוד תדעיין, ואם המתבאר תבין היטב דברי הרב כאן, שמי מנצפח א' שלקחה על ידי הזרנפין, שהיו דינין גמורים, מהן נעשים ה' דמים טמאים. והמנצפח הב' שלקחה מאימא, הן גבורות ממותקות, והן דמים טהורים, והן בחינות ציון וירושלים. עד כאן. וכבר ידעת סוד וו ונקודה הנמשכים מנהי דאק, שהם בחינת היתתאה בעצם, אלא שהיא נמתקה במידת הרחמים, בהי ראשונה. ולפיכך בחינות גלגלת ועיניים דנוקווה, הדבוקים באחפ של הזרנפין, מבחינתו עצמו, שהם מהרשימות דוו ונקודה דנהי דאק, הם דינין גמורים, שהרי עצמות היתתאה שעליה היה צמצום האלף, דבוקה שמה בנקווה העיניים דגלגלת ועיניים ההם של הנוקווה. זאת אומרת, נמצאת שם בהסתרה, מלכות האמיתית, נאי דאק, כן? ועל כן מהם נעשו אחר כל הבירורים של הקדושה, שנעשו בעיבור, בחינת שמרים, המכונים דם טמא. זאת אומרת שזה יוצא החוצה בינתיים, אחר כך עליהם יש תיקון. בעצם זה שאנחנו כבר עושים את ההפרדה, ולא מקבלים אותם, ולכן יש הפרשה כדם טמא, מהכלים האלה, שבאים לתיקון הקדושה, כבר זה תיקון ללב האבן. כן? דהיינו שהחלקים שלמטה מצמצום הזה יצאו לחלקם של הקליפות. אבל ממנצפח הבית, שהן בחינות גלגלת ועיניים הדבוקים באחפ דזר אנפין, הבאים מהרשימות דסאג, הן דינין ממותקות, להיותן בעיקר מהי ראשונה. אלא שהי תתאה נתחברה בהן. ועל כן אחר כל הבירורים הנעשים בעובר
אין בהשמרים שלהם שום דם טמא, להיותם נקיים מכל צמצום ודין משורשם. תמשיך. אות י' ז' והנה נתבאר היטב הקשר החזק שיש להעליון עם התחתון שלו, שעל ידו הוא מעלה אותו למן, או התחתון עולה אליו, שהוא מכוח נפילת אחפ דעליון למדרגת התחתון מזמן שבירת הכלים. תראו מה שהוא אומר, ככה וככה. מה נתבאר? היטב הקשר חזק שיש לעליון עם התחתון שלו, שעל ידו הוא מעלה אותו למן, העליון מעלה את התחתון למן, או תחתון עולה מאליו, שהוא מכוח נפילת האחב דעליון למדרגת התחתון. ועל כן נדבקו זה בזה כמו בחינה אחת, באופן שהם עולים תמיד ומקבלים תיקונם, בעת שאחב דעליון מקבלים תיקון. ועל כן נבחנים אחב דעליון לכלי המעלה מן, ולבחינת אמצעי בין העליון והתחתון. אז מי זה אצלנו העליון שעושה את הקשר בין המדרגות? אמנון? מה אתה מסתכל עליי? מי מעלה אותך? החבדליון. מי זה החבדליון? בסדר, הלאה. כי אפילו אחר שנתחברו בהעליון, יכולה תמיד הפנימיות תחתון לעלות שמה, דהיינו בבחינת גלגלת ועיניים שלו, מכוח שכבר היו בהעליון בעת תיקונם של אחב שלו. ואף על פי שירד משם למקומו, הניח שורשו שמה בבחינות מן ראשונים או בנים בחורים, שאין השורש הזה מסתלק משם, אף על פי שכבר התחתון ירד משם. ועל כן יכול גם התחתון לעלות למן שמה בכל עת שרוצה, דהיינו למקומו עצמו שהניח בעליון, שהוא כמותו ממש. בדברי הרב, באופן בשעה שהתחתון עולה לעליון, נמצא עולה למקומו עצמו שבעליון. וכשהעליון מעלה לתחתון, הנה אינו מעלה רק את אחב שלו, רק את אחב של עצמו, אלא מתוך שהם מונחים ודבוקים עם גלגלת ועיניים דתחתון, הרי התחתון עולה ונמשך עמהם מאליו. וזכור זה היטב, כי זה כולל כל זיווגי הפרצופים שבאצילות, כי כל הזיווגים כולם הולכים רק באותם הדרכים המבוארים, ואינם משתנים לעולם. זאת אומרת, יש עליות שהעליון מעלה את התחתון, ויש עליות שהתחתון גורם לעליון שיעלה אותו דווקא, כן? שיקבל אותו ויעבוד עליו. הבדלים גדולים. כן? מי המפעיל את הפעולה. זה, בזה אנחנו מודדים גדלות, מידות הגדלות של התחתון. עיבור, יניקה, מוכין וכל הדרגות שבכל אחד מהם. אפרים. כן. אז פה באמת יש לי שאלה, כמו שאנחנו אומרים, העליון תמיד זה הקבוצה שלנו. איפה אני במקום? זה אחב. אחב דליון. דליון המעלה מן. נכון. אז איפה אני? אגדת עיניים דליון, זה אחר כך אנחנו עוד נדבר מה זה. כן, אבל תן לי רק תשובה למקום שהקפוצה לפעמים היא באמת, אני מרגיש בה כאחב דליון, רוצה לדבוק בה. אתה מרגיש. ואיפה אני בימים שאני נמצא, שאני מרגיש ההפך. נגיד להפצה, יום אחד כולם יוצאים, אתה מרגיש, וואו, איזה קפוצה, איזה חוזק, אבל יש ימים שפתאום מגיעים לך בן אדם שתיים, ואז אתה בום.
אז אני רוצה תשובה לזה. מה התשובה? איפה? שאתה, מה אתה רוצה לשמוע ממני? לא. איך להתייחס אליהם? בדיוק, איך להתייחס. בימים כאלה שאתה מרגיש הפוך. לא אכפת לאיזה ימים, אכפת לי שכל הזמן מה שאני רואה זה מה שהבורא מציג לי. שקבוצה זה אמצעי ביני לבינו. אז הוא מציג לי פעם ככה, פעם ככה. פעם אני רואה קבוצה שזה אתה וניב ו... ועוד כמה אנשים יפים. נו, יש כאן עוד כמה כאלו. כן? ופעם אני רואה קבוצה כעמיקם וויקטור ו... ועוד כמה כאלו. פעם ככה, פעם ככה. אז מאיפה אני לוקח את הכוח? הכל בא מהבורא, לא. אז זאת אומרת, אני צריך אותו תמיד מעלי, מעל הקבוצה. עדיין, רגע, מי מסדר את הכל? כן, אבל בעבודה שלך היומיומית שאתה עובד, בוא נגיד יומית, בעולם הזה... יומיומית, אז אתה מחליט, הבורא היום רוצה להראות לי ככה, מה אני צריך לעשות במקרה הזה. כן? תחשוב מה אתה צריך להתנהג. או שאתה לא יוצא להפצה כמוהם, אני מתרגז אליהם, אני לא רוצה וזה, או אתה תתקשר קודם כל לבורא, ותחשוב למה הוא מסדר לך את זה, ומה... מה היה רוצה, מה שאתה תעשה? נו, מה מצפה ממך? תן לי לשאול אותך עוד משהו. כן. בקריאת הזוהר, בכל זה שאני ככה חושב פנימית, אתה נמצא היום בעולם, אני לא יודע, אני מרגיש את עצמי כמו היום באיזושהי הצגה אחת גדולה. נכון. שיש בך את החמאס ואת האיראן ואת החיים היומיומיים שלך ואת הקפוצה פה וזה, אתה נמצא כמו באיזשהו מיקסר אחד ענק שמערבל אותך. זה רק התחלה. רק התחלה. אפילו אנחנו עסקינים עוד נראה. אז זהו, אני חושב על אמנון במקרה הזה. כן. ובאמת אתה בימים כאלה, זאת אומרת של החשיבה הזאת, אתה באמת צריך... בכל המיקסר הזה, להישאר דבוק, בוא נגיד, לאותו נקודה כל הזמן ש... מחשבה, כן. על זה אי אפשר לוותר. תעשה מה שאתה רוצה במעשה. זה... אתה יכול לעשות ספורט, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. לאכול, לשתות, לאהוב, לשנות, ככה, מה שאתה רוצה עם הבהמה שלך. לא חשוב. אבל המחשבה, כל הזמן, מאיפה מגיע לך זה? אפילו גשמיות ורוחניות, לא חשוב. מאיפה? זאת אומרת, זה הנקודה באמת שצריכים לא לשכוח אותה לרגע, כל הזמן. אז אתה מכוון לפחות בבירור. אולי בירור לא סופי, כי בזה אתה לא מוצא איזה מוסר השכל, ומתחיל להשתנות. אבל לפחות נקודת האחיזה. כן, זה, אבל... זה חובה. זה הנקודות בחיים שלך, שפתאום קורה לך דבר איזשהו משהו קטן. על זה אתה קודם כל חייב לדרוש מה... זורק אותך. לא. על זה אתה חייב לדרוש מכל הקבוצת בני ברוך העולמי. אנחנו היום נמצאים בקשר כזה בין כולם, שאנחנו חייבים לחייב את כולם. לדאוג שכולם לא יתנתקו, כל אחד ואחד וכולנו יחד, לא יתנתקו מהבורא שהוא הגורם, הגורם הראשון. ואחר כך מגורם ראשון אנחנו באים למושכל ראשון. מושכל ראשון שחוץ מזה שאינו מבדו טוב ומטיף. ולכן הכל מה שעושה לנו זה רק טובה. ואפילו שבאים אליי מכות ולא חשוב מה. קודם כל אני נועל את עצמי עליו. ואז אני יכול להבין כל מה שקורה. זה חובה. ובלי ערבות הכללית של בני ברוך העולמי, לא נוכל להחזיק את זה. ואם אנחנו מחזיקים בנקודה הזאת, כבר אנחנו נמצאים בתחילת האמת. נו, ונעבור לחלק הבא. ולפני החלק הבא נשיר ביחד שיר. Spread this light Shemati, Shemati We must all unite The world is changing, it's changing fast Economy is crashing We can't figure out, we don't ask why Nature is talking
speaks to us but we don't hear a word. It's a global connection. Its next blow will be much worse. Let's reveal the message. Shamati, shamati, love will light the way. Shamati, shamati, I heard a wise man say. Shamati, shamati, let us spread this light. Shamati, shamati, we must all unite. Chasing pleasures all our lives. What is the purpose? No satisfaction on to the next. You tell me, is it worth it? What we long is to be loved, because we're all connected. So let us join our hearts as one. We'll never feel rejected. Shamati, shamati, love will light the way. Shamati, shamati, I heard a wise man say. Shamati, shamati, let us spread this light. Shamati, shamati, let us all unite. La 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 la. Love will light the way. Shamati, shamati, I heard a wise man say. Shamati, shamati, let us spread this light. Shamati, shamati, let us all.